שוחחתי עם ידידי נשיא גואטמלה ג'ימי מוראלס. בהמשך הערב הוא הוציא את ההודעה הבאה, אני מקריא לך. שוחחתי עם רורם ישראל נתניהו, דיברנו על היחסים המצוינים בין המדינות מאז צמיחת גואטמלה בהקמת ישראל. אחד הנושאים הרלוונטיים ביותר היה החזרת השגרירות של גואטמלה לירושלים. הנחיתי את שרת החוץ להתחיל בתיאום ליישום המהלך. אלוהים יברך אתכם. אם כן, אני זובדה, גואטמלה, הודיע על העברת השגרירות לירושלים, נשיא גואטמלה, ג'ימי מוראלס הגדול, אחלה גבר, הודיע על העברת השגרירות לאחר שיחה עם ראש הממשלה, ויש הערכה שמדינות נוספות מדרום אמריקה, למשל הונדורס. אז זה פתיחה יפה, לא? כל המעצמות עוברות לירושלים. א' זה חשוב. תן להם, תן להם. א', כל מי שרוצה לעבור לירושלים מתל אביב, שיבורך, אני בעד. לכו לירושלים. דבר השני, אני לא מבין מה הבעיה, אני באמת לא מבין, מה אתם רוצים? זה שגואטמלה והונדורס מכירים בירושלים כבירתה של ישראל, אמור לשנות לי? אני מכיר בירושלים כבירתה של ישראל, מה עוד אתם רוצים? אז אתה יכול להתעצבן? למה אתה מתעצבן? הרי למה זה היה כל כך צפוי? כי יש פה קו מקביל, אותם אנשים, שילגו לכל מדינה שרוצה לעבור לירושלים. להפך, אני מעודד אותה. אני אתן לו לדבר, כל אחד בזור. תן לו לדבר כי הוא השתעל עליי והוא מלא חיידקים היום. נכון, גואטמלה, הבנתי שאתה צוחק על כל מדינה אחרת. אבל גם ארצות הברית, גם על ארצות הברית של דונלד טראמפ, השמאל צחקו. ומה קורה פה? מי ששונא אותנו... למה, טראמפ מעביר את השגרירות? כן, התחילו לחפש... אני לא יודע אם אתה יודע, הוא הודיע את זה. לא יודע אם היית פה בארץ. כן, לא, הוא הודיע ש... כשהוא הודיע את זה, גם עליו... ביום שהוא הודיע, הוא חתם על תחילת העברת השגרירות. אתה כל הזמן אומר... אבל הוא מדבר אליי, חבר'ה, אז אני אלך. אז אני אתן לשימון לדבר. אבל תן לו לסיים את המשפט, ואז אתה תענה לו. אם אני אדבר אליך, זה לא משתה צריך לפתור אותי. אוקיי, סליחה. אני אומר בצורה, דבר מאוד פשוט. השמאל הישראלי, מי ששונא אותו, הוא אוהב אותו. ומי שאוהב אותו, הוא שונא אותו. תתבגרו ותתעורו. מצוין, דבר עם השמאל הישראלי, את בלבלית אותנו. בסדר, דבר עם השמאל הישראלי ולא לבלבלית אותנו. אני לא התפעלת מזה שגואטמלה עוברת לירושלים, אז אולי תתפעל משני דברים אחרים. במסגרת הדברים שטראמפ פשוט משנה את השפה. א', הוא מתחיל לדבר אמת, וב', הוא מתחיל להגיד לאום, תשמעו, אין אום, יש ארצות הברית. השוטר העולמי זה לא האום, זה ארצות הברית. ומי שרוצה לחסות את זה לשיטור העולמי, כן? ולכן ניקי היילי הודיעה שארצות הברית הולכת לקצץ 285 מיליון דולר מתקציב האום, שארצות הברית מממנת חלק גדול מנו, ואגב, 22%. תופתעו לדעת שהרוב הולך על תחזוקת מערכת האום בניו יורק, 5 מיליארד דולר, לעומת 2 ומשהו מיליארד דולר על סיוע בינלאומי, זאת אומרת, זה מתקן האכלה לשמני, שמנים מפונקים ובטלנים מכל העולם. והדבר השני, שנייה, תתפעל אולי מאוד משהו, ואז אולי תתחסק גואטמלה, לא בתור מה גואטמלה וזה והונדורס, אלא בתור מהלך גדול של ארצות הברית. טראמפ יכיר בשואת הארמנים. שזה חשוב. ועיתון הארץ סובל מירידה בפרסומות. טראמפ יכיר בשואת הארמנים? כן, טראמפ יכיר בשואת הארמנים. ואז לא תהיה ברירה גם לנו להכיר. טוב, עכשיו... וואי, זה עושה בעיות לשגריר. 40 הימים של מוסדג, סוף סוף. אחד הספרים החשובים, ומי שלא הספיק לקרוא את 40 הימים של מוסדג... אתה יודע מה זה מוסדג? זה אר. אר משה. כן, אר משה, שם זה, ברוך. יש עוד, לא כאילו, בואו, תשאיר. אוקיי, נצא אותך. עכשיו ספר נפלא שכתב קומר, קומר על שואת הארמנים, על מה שהטורקים עשו, היונצ'רים הטורקים עשו לארמנים, ספר חובה. וכתב אותו יהודי? נכון. נצא, רק שלא זוכר את השם. פרנץ ורפל.